אני בהמשך למה שבדיוק ראינו. נרגש מאוד, לא תמיד יש... כמה פעמים יש באמת הזדמנות לחלוק כבוד לבן אדם שאתה באמת אוהב. וזה אחד מהערבים האלה בשבילי. ועל זה אני מודה למארגנים של הערב, אלה שטרחו בהכנת הספר. אני הייתי תלמיד של הפנר. ב-93, 94, 95, 96, 97 ו-98. בשל העבודות המעשיות גררתי את התואר קצת יותר מרגיל. לצערי הייתי רק תלמיד שלו ולא יותר מזה. מהפנר למדתי שני דברים חשובים, אחד כמורה ואחד כקולנוע. כמורה למדתי ממנו שחובות יש להחזיר, וכקולנוע למדתי ממנו שכולם שווים. יום אחד ניגשתי להפנר ששכב ועשה פוטוסינתזה על מדרגות הכניסה למקסיקו ולחשתי לו באוזן, יא מניאק, למה אני מרגיש שאני חייב לך כל כך הרבה? הוא דחף את הכובע קש שהיה על ראשו למעלה, משך את המשקפי שמש למטה ולחש לי בחזרה, תעביר את זה הלאה. ככה אני מתפטר מזה. ועוד אומר לי שזה, ועוד עושים שזה, שהוא למד את זה מאחד המורים לתעשי טעות שלו. הייתי רוצה לספר לכם על כל מה שלמדתי מהפנר, ולהתפטר מהחוב, על מתי עושים קלוז-אפ, מתי עושים תנועת מצלמה, ועל מה עושים קולנוע ועל מה לא עושים קולנוע, אבל זה לא שיעור בימוי את הסריטאות. אז אספר לכם על הדבר הכי חשוב שלמדתי מהפנר. הפנר לימד אותי בכיתה שלא צריך לנחש מה הקהל אוהב, כי אנחנו יודעים בדיוק מה הקהל אוהב. אם אני אעשה סרט על מה שחשוב לי ונוגע לי באמת, אז אני אעשה סרט שהקהל יאהב. הפנר מאמין שלמרות שאנחנו שונים ונשמעים שונים ומתנהגים שונה, בתוך תוכנו שזה נוגע למה שחשוב לנו באמת, אז כולנו שווים. אלו שתי הדברים. אלה שני דברים, ועוד על שני הדברים האלה ועל על עוד המון מפתחות זהב, אני לא אסיר תודה להפנר, כי אני מעביר את זה הלאה. אבל אני תמיד אודה לו על הרגעים הנפלאים שהוא חלק איתי. תודה, ואני מזמין לראות את המציאות.